אז קודם כל נגיד את הדברים ככה שאנשים בדרך כלל מתקשרים לומר. אז אומרים שאתם מביאים אורחים רלוונטיים, שזו תוכנית אקטואליה מאוד מעניינת. עד פה עניתה. שאינכם מרפים מהמרואיינים, שזה טוב. ודבר שבאמת מציינים אותו ללא הרף, זה הכימיה הנהדרת בין שניכם. זה קשור רק אליי. אני יותר בפיזיקה. ובעוד שלגבי תוכניות אחרות של הגשה זוגית, אנשים מתלוננים שלא מבינים, וזה קצת קקופוני, ואחד נכנס לתוך דברי השני, ואי אפשר להבין כלום, דווקא אצלכם אומרים, לא, יש באמת תאום, וזרימה, וזליגה, וזה עובר מצוין. אף אחד לא יאמין. כן. לא, רגע, אלה הדברים הטובים. עכשיו יש דברים רעים שהתלוננו נגד קלמן, ונשמח לשמוע. לא רעים כל כך, אבל אומרים, אוקיי, הם מאוד סינים, הם לאגנים, הם אובר מתחכמים. הערתי לך על זה יותר מפעם, אתה זוכר? כן, אלה התלונות שדחית. לא, זה עניין של תלונות של סגנון הגשה, שאני לא חושבת שפה אני צריכה לדחות או לקבל, איזה סוג התלונות שהן נענות לגופן. זה סגנון הגשה, זה עניין של טעם, יש כאלה שאוהבים את זה. תלונות אחרות שאתה צריך ממש לבחון לגופן ולקבל הכרעה, זה תלונות של חוסר איזון, האם יש חוסר איזון פוליטי, שזה גם קצת הגיע לפה. יש מי שטען כנגד קלמן שהוא פובליציסט ימני ולא ראוי לתת תוכנית. שזה, גם אני חושב על זה לפעמים. לא, אבל במקרה הזה אנחנו ישבנו וחשבנו, וכאן אני גם מתייעצת ומקבלת דעות אחרות, okay. למרות ששוב, התשובה האחרונה היא שלי, כי אני גם צריכה לנמק, אז שיהיה ברור, יש חובת הנמקה, והתשובה והכרעה היא לגמרי באחריות הממונה. אנחנו בעד פלורליזם מכל סוג שהוא, וגם במקרה הזה, ומכיוון שגם אנחנו מקבלים טענות על מגישים שהם נוטים יותר לשמאל, נראה לנו שיש כאן... אנחנו הלכנו כאן על חיבור בין ימני לחסר דעה, כי נראה לנו ש... זה שילוב שיכול להכי טוב. אבל תגידי, מה התלונה הכי, לא יודע, מוזרה? יצירתית? שזכת ואמרת בינך לבין עצמך, איזה נודניק. זה לא מוזרה, אבל יש תלונות שהן קודם כל נוגעות לנראות ההגשה, למשל... על הגילוח שלך. שלי זה אני. כן. כן. למשל, כשהופעת בזמן אמת, כן. ולא היית מגולח מספיק לדעתה של הצופה המסוימת. אז והיא מה? והיא אמרה שזה לא ראוי ולא... אז את מגינה עליי? מה את עושה? היא צודקת. במקרה הזה, תראה, זה סוג העניינים שאני אומרת, אנחנו באמת נעביר את זה הלאה. ראוי, יש לנו קודים של הופעה, כן? קוד הופעה, כמו שמופיעים עם חליפה, אז ראוי באמת לעשות את זה בצורה נכונה. לא, אבל לא, אבל לא. כמו אני צריך גם להתגלח. כן, אבל לא, אבל לא... אבל יש גם הרבה... אבל לא התרשלתי. אבל זה לא ששכחתי להתגלח, זה שאני חושב שמבחינה אסתטית זה עובר, שכך ככה מגיש יכול לראות בטלוויזיה. אז הצופים לא אוהבים את זה, ויש הרבה תלונות על גילוח של הכתבים שלנו. זה בסדר, אבל השאלה מה את עונה להם. במקרה הזה אני עונה להם. שיש מחלוקת בין הצופים לבין, בטעם האסתטי של הצופים לבין זה של המגיש. במקרה הזה אני עונה שזה יועבר לידיעת המגיש, ליד התוכנית, ויש באמת להקפיד על קודים של הופעה.